שימה טובה לכל הקהל הקדוש, זכור לשנים רבות, נימות טובות, שנה טובה ומתוקה, שנה טובה ומבורכת, שנזכה כולנו בעזרת השם לקבל פני משיח צדקנו, לקרוב, בחסד ורחמים, כל עם ישראל. אמן ואמן כן יהי רצון. ימים גדולים לפנינו, יום הכיפורים וחג הסוכות, שנה רבה, שמחת תורה, על מה נדבר, על מה לא נדבר, מה נתחיל, מה לא נתחיל. פרשות הרב, זכות שנים רבות, נעימות וטובות. נזכיר כמה דברים שקשורים ליום הכיפורים, אם יהיה זמן נדבר קצת על, בלי נדר, על סוכות. ערב יום הכיפורים, יום שישי, כולם יודעים, הגמרא ביום דף פ"א אומרת, וניתם את נפשותיכם בתשעה לחודש בערב, וכי בתשעה מתענים, ולא בעשירים מתענים, אלא כל האוכל ושותה בתשעים, מעלה עליו הכתוב, כאילו התענה תשעי ועשירי. כאן לומדים שיש מצווה מן התורה לאכול בערב יום הכיפורים, ולהרבות באכילה, ולהרבות בשתייה. יש בזה כמה טעמים בראשונים, הראש כותב שהטעם הוא שיהיה כוח לצום. משל למלך שגזר על בנו צום, כיוון שחטא לו, ורצה לעזור לו, אז אמר לו תאכל. לפי השיבולי הלקט, הטעם הוא מכיוון שאתה אוכל ואתה נכנס לצום, אז אתה מרגיש יותר את העינוי, ועיניתם את נפשותיכם. שלוש, ערב יום הכיפורים, אומר רבנו יונה, זה יום טוב. כן? יש הארת יום טוב ביום הזה. ולכן, יש מצווה לאכול ביום הזה. מה אוכלים ביום הזה? לכתחילה לעשות סעודה בפת. על פי הפשט, מספיק סעודה אחת. כך כותב הרב מגן אברהם. הרב כף החיים, בסימן תפרש ד', כותב שעל פי הסוד, על פי הקבלה, לאכול ארבע סעודות, ארבע ארוחות, שניים של היום וכביכול שניים של מחר. אם אפשר לעשות אותם בלחם, הכי טוב. אי אפשר, לא נורא. אפילו אחד בלחם זה מספיק, וגם לחם לא חובה, אבל מצווה מן המובחר, לכתחילה, לאכול סעודה אחת בלחם ולעשות ארבע סעודות. איך עושים ארבע סעודות? קם בבוקר, מתפלל שחרית, מסיים את השחרית, עושה פת שחרית. סליחה? כן, מצד הדין כזית מספיק, תעשה ברכת המזון, לך למקווה, סידורים, עניינים, תחזור אחרי שעתיים, שעה, שעתיים, עושה עוד פעם נטילת ידיים, עוד סנדוויץ', הנה עשית שתיים, בצהריים עוד אחד, סעודה מפסקת ארבע, חיים טובים ושלום. הרווחת, מה? כן, נכון, לא מרווחים נטילת ידיים בכזית. אז עשית ארבע סעודות. גם נשים חייבות באכילה בערב יום הכיפורים, כיוון שגם נשים בכלל ועיניתם את נפשותיכם, גם צריכה לצום. אם היא, אם היא פטורה, כי היא חולה, או שהיא יולדת תוך שלושה ימים, זה משהו אחר. אבל גם, יש, גם לחולה יש מצווה לאכול. כך כותב הרב שדה חמד. הוא אומר, אולי הקדוש ברוך הוא ירפא אותו, אז שתאכל. והמצווה הזאת היא מצווה מהתורה. ואפילו תלמיד חכם, הגמרא אומרת, ימעט מלימודו ויאכל ביום הכיפורים. יאכל וירבה באכילה בערב יום הכיפורים. זו מצווה גדולה, מצווה חשובה. יכול ולשתות כמה שיותר. הגוף צריך מינרלים, נוזלים, ויטמינים. יכול מהכל מה שצריך. כתוב שטוב לאכול קצת סוכרים, אז כאלה אוכלים ענבים, כאלה אוכלים אבטיח, כל אחד בעניינים שלו. העיקר שיהיה למצווה. תראו, כל אכילה, כל ביס, מצווה מהתורה. מצווה מהתורה, זה דבר גדול. אדם שפטור מהצום, הרב שדה חמד אומר, גם יאכל, גם יש לו מצווה. הוא דן בטעמים של האם יש לו מצווה לאכול או לא, מסקנה שלו שיאכל, היפלא מהשם דבר, אומר, היד השם תקצר, השם ישלח רפואה שלמה וזה השם אולי יצום. אדם שפטור מהצום, חוות דעת רפואית, הרופא אמר לו אסור לו לצום, אסור לו להחמיר ולצום. הרבה אנשים תמימים, אנשים טובים, היי תמימים, אחר כבוד הרב, אני 60 שנה צם, מה נראה לך שאני לא יצום? 70 שנה אני צם, אני לא יצום? אין דבר כזה. לא יקום הרופא שיגיד לי לא לצום. לא יהיה כזה. איך עכשיו תדבר איתו, תסביר לו, צריך להסביר להם. לרשון רכה תשבור גרם. דרכי הדרכי נועם. בעדינות להסביר, להביא את הרב אפילו, שהרב ידבר איתו בטלפון, יכול הרב לבוא אליו. על זה אומר הרב בחזון עובדיה, אל תהי צדיק הרבה. ספק נפשות להקל. מה זה להקל? לשמור על הנפש, לשמור על הגוף. שמור על הבריאות, וחי בהם ולא שימות בהם. יום הכיפורים זה ספק קראת, אבל המשנה אומרת, שאם רופא אומר יצום, רופא אומר לא יצום, לא יצום. ספק קראת,
לא עומד במקום ספק נפשות להקל. ספק נפשות להקל הוא יותר חזק, הוא דוחה ספק כרת. וכך כותב הרב בחזון עובדיה, שאסור לעשות חומרות, אלא כמו שכותב הרמב״ם הלכות שבת פרק שני, הרמב״ם כותב שמשפטי התורה אינם אלא חסד ורחמים ושלום בעולם. התורה לא באה לצייר את האדם, רק מה? הקדוש ברוך הוא גזר עלינו צום יום אחד, צריך לצום. אז מישהו בקו הבריאות, בריא, ברוך השם, הכל טוב, יצום. מי שחולה, אסור לו לצום. כדאי שכל מי שיש לו שאלה, מתעוררת לו שאלה בנוגע לצום, מבחינה רפואית, הוא קרובי משפחה שלו, משפחה וזה, עכשיו לא נותר עוד הרבה זמן. יש את מחר, יום חמישי, ויום שישי זה כבר ערב החג, ערב יום הכיפורים. אז ללכת מהר לקבוע תור לרופא, לברר, להתקשר אליו, לשאול את הרופא, הרופא המומחה, הרופא משפחה, לא יודע כל אחד בעניין שלו, לשאול אותו אם מותר לצום ואסור לצום. ואחרי כן לשאול רב, הרופא אמר כך, מה עושים? פעמים שהרב יגיד תאכל ותשתה כרגיל, פעמים שהרופא יאמר פחות פחות מכשיעור. מה זה פחות פחות מכשיעור? שיעור זה ביום הכיפורים, אדם שאוכל ככותבת הגסה, המשנה אומרת, חייב כרת. למה ככותבת? ככותבת זה תמר גדולה, תמרה, 45 גרם. כזה מג'ול כזה גדול. יותר גדול משש היום, 45 גרם. זה נקרא ככותבת. אולי אמרתי לכם פעם, למה קוראים לה ככותבת? היה לו תמרה, למה ככותבת הגסה? היו לוקחים את הגרעין שלה וכותבים איתו. ככותבת. כן. לוקחים את הגרעין, הוא מוציא צבע. קצת צבע יש לו, תנסה. את הגרעין עצמו. כן, היו לוקחים את הגרעין והיו כותבים איתו. כן, כן, כן. ככותבת. לכן זה נקרא ככותבת. ככה אמר לי מישהו שכתוב בשו"ת שמן אהרון סימן ממתת. לא ראיתי את הדברים בפנים, אבל זה תלמיד חכם, אני סומך עליו. לא על כל אחד אפשר לסמוך. אספר לך סיפורים, אמצו לך המצאות, ככותבת, מה כותבת, אבל זה תלמיד חכם, אמר לי, אני סומך עליו. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. עם כף, כן. לא, ככותבת עם כף. כן, בטח. כן, מתאים, כן. ה-45 גרם. למה 45 גרם? ככותבת הזאת היא יישוב הדעת, יישוב הדעת. אדם אוכל כמות כזאת, זה מרגיע לו קצת את הבטן. מה הדין פחות מזה? מחלוקת בגמרא, רבי יוחנן וריש לקיש. רבי יוחנן אומר חצי שיעור אסור מהתורה. ריש לקיש אומר חצי שיעור מותר מן התורה, אסור מדרבנן. מרן פסק לנו בסימן תפרשות ב', חצי שיעור אסור מן התורה כרבי יוחנן. כל מחלוקת רבי יוחנן וריש לקיש הלכה כמו רבי יוחנן. רבי יוחנן היה רבו של ריש לקיש. נכון? סיפור מפורסם בנהר הירדן שהוא קפץ למים, מי החזיר אותו בתשובה? רבי יוחנן. אז הוא הרב שלו, הלכה כרבי יוחנן. אפילו רב, רבי יוחנן ורב, האמורה רב, הוא היה רבו של רבי יוחנן, גם הלכה כרבי יוחנן, בצד הבדלת. אפילו נגד רבו, הלכה כמו, למה? הרב כותב במאור ישראל, בצד דלת, שרבי יוחנן נאריך ימים, נפטר בגיל 400. תאר לך בן אדם איך נראה בגיל 400? כן, הוא עבר כל הסיפור של הקיש וזה היה ב-400, כן. נכון, נכון. אז הוא גדל בתורה יותר מרב רבו. כך כותב הרב בשם הפוסקים, בשם הספרים. אז לכן אחר כרבי יוחנן, ולכן אם אדם אכל קצת ביום כיפור, הוא עבר איסור תורה. מלכות אין על זה, קראת אין על זה, אבל הוא עבר איסור דאורייתא. אין מלכות כי זה אין שיעור, חצי שיעור. מה זה חצי שיעור? לא צריך שיהיה 15 גרם. הכוונה כל שיעור. פחות מכזית, פחות מככותבת. סליחה, פחות מככותבת. אז למה צריך לדעת את זה? כי רופא שאומר לחולה לאכול ביום כיפור, אז הוא אומר, אתה אוכל פחות פחות מכשיעור. אז הוא לא אוכל ככותבת, אוכל כזית. אוכל 30 גרם. עכשיו, כדי שלא יהיה צירוף באכילה, כמו שאנחנו כל הזמן מזהירים לאכול בסעודת שבת, שיהיה בתוך אכילת פרס, אז עושה הפסקה 9 דקות בין אכילה לאכילה. המנהג 10 דקות, אבל מספיק 9 דקות. חזון עובדיה מרן עטרת ראשנו כותב, הכגון, אדם התחיל לאכול בשעה 8. אוכל את הביס הראשון של הפרוסה. דרך אגב, פרוסת לחם פרוס זה בערך 27-28 גרם. בערך. האמצעיות, לא הדקות, אמצעיות באמצע הגדולות, זה בערך קרוב לכזית.
לוקח פרוסה, אוכל אותה בשעה 8. 8:00, מתחיל לאכול. סיים אותה, נגיד, ב-8:05, 8:10, מתחיל את הפרוסה השנייה. לא מונים לו מסיום האכילה, 10 דקות. מונים לו מתחילת האכילה 10 דקות. ולכן, אני אכלתי ב-8, האדם הזה התחיל לאכול ב-8, מתי אכלת? 8:10, אתה מתחיל את השני. גם אם יסיים את הכזית ב-8:07, 8:10 מתחיל את השני. אין צירוף. אין עדיין צירוף. אז אין בעיה, לא צריך חכות מההתחלה. לא צריך חכות מהסוף. חכות מההתחלה, מתחילה האכילה. מההתחלה, אין לו צירוף. אז לכן, זה נקרא פחות מקשיוע. עכשיו, זה נוגע לכל האוכלים. לאו דווקא לחם. פירות, ירקות, דגים, כל מה שאדם רוצה, מותר לו לאכול ביום כיפור, הוא רוצה לאכול עכשיו לחם עם חתיכת דג. פרי. אין בעיה. 30 גרם, כל 10 דקות. לא יותר מזה. שתייה, הגמרא אומרת בדף פי, ביומה, שהעיתו ודעתה של השתייה, זה ברוב רביעית. מלולוגמה. מלולוגמה, זה צד אחד של הפה. עכשיו תיקח נגיד כוס, תמלא צד אחד של הפה ככה, בנוזל, ותריק אותו לכוס. תסתכל, זה מלולוגמה שלו. זה יוצא קרוב לרוב רביעית, בערך. אז זה מותר לו לשתות בהפסקות. כמה צריך להפסיק? מחלוקת הרמב״ם והראב"ד. הרמב״ם אומר צריך להפסיק כדי שתיית רביעית. כמה זמן לוקח לאדם לשתות רביעית? כמה שניות? נגיד 5 שניות, בהגזמה. זאת אומרת, הרמב״ם שותה מלולוגמה, מפסיק 5 שניות, שותה עוד הפעם. הראב"ד חולק. הראב"ד על הרמב״ם חולק, אומר לא. כמו באכילה, הוא עדין בשתייה. בכדי אכילת פרס, זה באוכל 10 דקות, גם בשתייה 10 דקות. מרן פסק כמו הרמב״ם, לא כמו הראב"ד. מרן פסק כמו הרמב״ם. אבל, כותב הרב בחזון עובדיה, שאם אדם יכול לעשות הפסקה של, של אכילה גם בשתייה, בין לגימה ללגימה, יותר טוב. אם אי אפשר, לא חייב. עושה כמו מרן, כמו הרמב״ם. הפסקות של 5, 6, 7 שניות, לא יותר מזה. עושה הפסקה של 7 שניות, שותה. מה לשתות? מה שהוא רוצה. לא שתייה חריפה, כן? משובש, זה יום כיפור. אני אגיד, יאללה, בוא נרביץ איזה כוסית ערק, איזה מחיה. לא. קצת קולה, קצת פטל, קצת מיץ, המים, סודה, אין בעיה, בסדר. אבל לא עכשיו התחיל להשתולל לנו פה, אנחנו צריכים אותו ביום כיפור. זה האדם שאוכל פחות ושוטף פחות בקשיור, הוא נקרא צם, הוא נקרא מעונה. הוא נחשב לו שהוא צם ביום כיפור. לכן מאוד חשוב לשאול את הרופא את השאלה הזאת. האם אסור לצום, חייב לאכול באופן רגיל, או שאפשר בצורה הזאת של שיעורים. יש רופא שלא מבין מה זה פחות מקשיור. לכן צריך להתחיל הרופא דתי, ירא שמיים, שיש לו כיפה על הראש. כך כותב בביאור הלכה בסימן תפרשות ח' בהתחלה, בשם תפארת ישראל על המשניות, שם רב חיים פלאג'י ועוד. אין רופא דתי, גם רופא שהוא לא דתי, אם הוא לא מתנכל לדת, יש לו דעות ככה אנטי, אפשר לסמוך עליו. זה לא לכתחילה, אבל אפשר לסמוך עליו. ואפילו רופא גוי, גם רופא גוי סומכים עליו בהלכה. תסתכלו בהרבה נושאים בתורה, סומכים על הגוי בדברים מסוימים. אז גם פה ברפואה, מלכתחילה, כיוון שזה קשור לכיפור, שזה צומע תורה, עדיף רופא ירא שמיים. כשאין לנו את זה, יהודי אפילו לא ירא שמיים. כשאין לנו את זה, אז רופא גוי. כן? אני לא רוצה להגיד שיש אפילו רופאים גויים שמבינים כי הוא דתי. לפי אמונתו, הוא דתי. אז יש לו קצת הבנה ושייכות לנושא דת. אמנם לא לדת שלנו, כן? להבדיל אלפי הבדלות, בין התמל לטהור, אבל הוא מבין מה זה דת. אז הוא אומר, לא, צום אצלו זה מסוכן, כאילו. תבין, ויכול להיות אחד שהוא לא, והוא לא מבין בכלל, אתה אומר, עזוב אותך שטויות, אוכל, תשתה, מה אתה עכשיו באת לנו? אז לכן מאוד צריך להיזהר ולדעת למי ללכת לשאול אותו. כדי אכילת פרס, אנחנו להחמיר זה 4 דקות. עד 7.5 דקות. ביום הכיפורים אנחנו מחמירים עוד קצת. שלא יהיה צירוף. האכילה הראשונה עם האכילה השנייה, אז על פי הלכה מספיק 9 דקות, הרב עובדיה אומר, המנהג 10 דקות. 8, 8:10, 8:20, 8:30, 8:40, וכן על זה הדרך. כן, בסדר? הבנו? הלאה. יום כיפור, צריך לדעת
שאסור לעשות חומרות מיותרות. לכן ילדים עד גיל 9 אסור להם לצום. שום פנים ואופן. ילד עד גיל 9 אסור לו לצום. בגיל 9 עד גיל 11 ו-12 לבן, 11 לבת, יצומו שעות. מה זה שעות? נגיד הוא רגיל לאכול בשעה 8 בבוקר סנדוויץ', או לשתות את השוקו שלו, או חלב עם קורנפלקס, או כל אחד וזה שלו, יעשה ב-10, אוכל ב-10. שעות. זה נקרא השלמה מדרבנן. זה מדין חינוך. זה גמרא ביום הדף פי ב', תפרש תת זין בשולחן ערוך. 12, זה שנה לפני בר מצווה, 11, שנה לפני בת מצווה, יצומו עד חצות יום. חזון עובדיה, הרב כותב למטה, שאם הילד חזק, יכול לצום כל הצום. שנה לפני בר מצווה. אבל בהלכה למעלה הוא לא כתב ככה. בהלכה למעלה הוא כתב עד חצות יום, כלומר עד 12 וחצי. והכל תלוי בילד גם. זה הרב כתב. אם הילד הוא לא בזה, הרב בעצמו אומר. כל מקרה לגופו, יש ילד שהוא נראה לך גדול, אבל שמר רחם יש לו מחלות רקע. רופא אומר בשום פנים ואופן אסור לו לצום. ואותו דבר אפור, נראה לך זה, וברוך השם, הכל תקין אצלו. בר מצווה, בת מצווה, חייב לצום רגיל, כל הצום. אלא אם כן יש בעיה רפואית חס וחלילה. אז זה כל מקרה לגופו, אבל זה הכללים. זה מה שהרב פוסק בחזון עובדיה, על פי הכרעת גדולי הפוסקים האחרונים. מעוברות ומניקות חייבות לצום ביום הכיפורים. תשעה באב, דינו כיום הכיפורים לעניין זה. כלומר, תשעה באב למדנו מיום הכיפורים. דרש רב, הפסחים נ"ד, מעוברות ומניקות, כתוב בגמרא, מטענות ומשלימות בתשעה באב, כדרך שמטענות ומשלימות ביום הכיפורים. מעוברת שהיא בריאה, לא הריון בסיכון. הריון בסיכון אסור לה לצום. ותשאל את הרופא. יש רעלת הריון, יש סכרת הריון, יש הריון רב עוברי, תאומים, שלישייה, רביעייה, חמישייה, שישייה. כן, ירבו. מה זה, מה זה? ילד? ילדה, כן. שעות, שעות. אם היא בסדר, עוד שעה תוסיף לה, עוד שעתיים. מה זאת אומרת עדיף שתהיה? אתה רוצה שתלך לישון, שיהיה לך שקט. לא, עדיף לעשות מה שכתוב בהלכה, זה מה שעדיף. אז אמרתי, מה שהרב עובדיה כותב, ככה עושים. אפשר חצי שעה לפה, חצי שעה לפה, זה לא נורא, אבל עוד הפעם, עם השגחה. עובדיה אומר, ההורים, האבא, חכם עיניו בראשו, קח איתו שקית עוגיות, שקית פירות, ושקית לא שקופה. המסכנים, המתפללים, זה צער בעלי חיים דאורייתא. אנשים מתפללים בכיפור, ההוא בא להם שם עם גויאבות, מישמישי. הלו, תן לנו להתפלל, הרגת אותנו. רוצים להתפלל. ההוא מוציא לו פתאום שוקולית בשקית. מסכן, הגרון שלא יבש. תשחרר אותנו. הכל בשקט, תגיד לו, לך שם בפינה בחוץ, תשתה, תאכל, תטעם משהו ותחזור לבית כנסת. הכל לעשות בחוכמה. אבל לא לעשות חומרות. מרן סיפר על אדם שהיה לו בעיות בתפקודי כליות. לא עלינו, לא על אף אחד מעם ישראל. הרב אמר לו, אסור לך לצום. הוא לא שמע לרב. אחרי כיפור הוא בא לרב, הרב, אתה רואה, זה גיבור אני. הוא צם. אחרי 3 ימים מת. היה לו סיבוך בכליה, דלקת, פשט לו, הלך. זה שמעתי מפי מרן. מרן סיפר את הסיפור הזה. אז אל תהי צדיק הרבה. הריונות שהם בסיכון, צריך לשאול את המנהל מחלקה, את הרופא, למעקב הריון, שלא לעשות חומרות. יש לפעמים שכן אפשר, שאי אפשר. מניקה, באופן כללי צריכה לצום. יש מקרה שהמניקה, היא, התינוק הוא קטן, הוא בן כמה ימים נגיד, או כמה שבועות, אבל הוא חולה. והוא יונק רק חלב אם. עכשיו, אם הוא לא ינק, הוא יסתכן. כותב הרב עובדיה, שתאכל ותשתה ביום כיפור. משום הצלת נפשות של התינוק. יש מקרים שהוא כבר יותר גדול, או שהוא אוכל תחליפים של חלב, מטרנות, דייסות, כל הדברים האלה, מה שיש, אז היא יכולה להסתדר. אז תצום במקרה כזה, כי הוא אוכל דברים אחרים. ואומר תמיד מרן הזהיר, וגם כתב את זה בחזון עובדיה, ערב כיפור תשתה הרבה חלב.
מעניין, הרב אמר חלב. תשתה הרבה חלב, תשתה הרבה נוזלים, וגם אם היא יכולה לשאוב לפני כן, חלב לשאוב קצת לפני כן, כמה מנות שיהיה לה, שהיא לא צריך לאבד את זה ביום כיפור. כי מה שקורה, בן אדם מאבד נוזלים ביום כיפור. והיא גם מניקה אותו, אז היא מאבדת כפול. יכולה להתייבש, יכולה להתחיל להקיא או לאבד, ליפול, לסחרחורת ליפול. זה קורה בעצומות ארוכים, כמו שהיה ביום הכיפורים. מעוברת, כשהיה לה דימום, חייבת לפתוח את הצום ולטוס לבית חולים. מעוברת שהקיעה מספר פעמים, פעמיים שלוש, חייבת לשתות ביום כיפור. כיוון שהיא יכולה להתייבש. הקאות מוציאים את הנוזלים, חוץ מכבודכם. מעוברת שיש לה צעירים סדירים. כל 10 דקות נגיד. כל שכן היא מלווה בירידת מים וכיוצא. היא צריכה, היא כבר מבינה שהיא בדרך ללידה. תתחיל לשתות מים. תתחיל לשתות מיץ. גם טוב משהו מתוק. כדי שתגיע ללידה עם נוזלים. שלא תגיע מיובשת ללידה. זה מאוד מסוכן. אישה מעוברת שלא מרגישה תנועות לעובר. תשכב על צד שמאל חצי שעה, שעה. הצד השמאלי הוא רגיש לעובר, הוא מתחיל להתעורר. לא מתעורר, תשתה משהו מתוק או שתאכל קוביית שוקולד או סוכריה מתוקה. הסוכר מהיר אותו, מקפיץ אותו. כן? לא עזה, תתפנה לבית חולים. אפילו יום כיפור שחל בשבת. אין מה לעשות, פיקוח נפש. טוב שבכל בית כנסת היה רופא. אבל מה לעשות? אין בכל בית כנסת רופא. אולי תמצאו קצבים בכל בית כנסת. כן? זה רופא, אבל זה טוב שיש באזור, בסביבה רופא. הוא מבין, הוא רואה, אפשר לשאול אותו שאלה, במקום הוא נותן החלטה. הרב אומר, דעתו עם הרחבה דעת של הרופא, מצוין. לא מחייב. אם זה רופא דתי, ירא שמיים, הוא גם לומד את ההלכות של כיפור, כל שכן. יש כאלה שיש להם בקיאות אדירה. נפלאה. אני פגשתי כמה רופאים כאלה, חרדים. פרופסור אחד בשערי צדק, פעם ישבנו איתו בבית הוראה, נתן לנו סקירה ליום הכיפורים. זה נפלא ביותר, אתה רואה אדם דתי, איך הוא משלב גם את הרפואה, גם את ההלכה, זה תענוג. עכשיו יש ברדיו, עד כיפור, יש תוכניות של רבנים גדולים עם רופאים גדולים. מי שיש לו שאלה באמת קריטית, עקרונית, יעלה לרדיו, ישאל. או שישלח פאקס, מי, לא יודע איך זה הולך. כן, חשוב מאוד, מצוין. כן, ברית ביום כיפור, יפה מאוד. יולדת חייבת לצום, כיוון שעבר 8 ימים, עבר 7 ימים, יולדת, על פי דין, 3 ימים הראשונים אסור לה לצום. גם אם תגיד, אני יכולה לצום, אני זה יבוא הדוקטור, המנהל מחלקה ביולדות, מסתכל על התיק הרפואי שלה אחרי הלידה, אומר, בן הזאת היא כמו שור. אחרי לידה יש לו מוגלובין 18. אתה בלי צום, עם פרגיות וסטייקים לא מגיע ל-18. היא אחרי לידה 18 המוגלובין שלה. לא שומעים לרופא. חזל, מה אמרו? מרן השולחן אור פסק בתפרש י' ז' בלכות יום הכיפורים, 3 ימים הראשונים לא צמה. מה זה 3 ימים הראשונים? מחלוקת. יש אומרים מעט לעט, ויש אומרים לא מעט לעט. שולחן ארוך אומר לא מעט לעט, כמו תרומת הדשן. נגיד ילדה היום, 4, 5, 6, כיפור חייבת לצום לפי השולחן ארוך. בא מרן בחזון עובדיה, אומר לא, הלכה לא ככה. אף על פי שקיבלנו רואות מרן, יש 10, למעלה מ10 ראשונים, שכותבים מפורש, שצריך שהחשבון יהיה של 3 ימים מעת לעת, החשבון של 3 ימים מעת לעת, דיינו. ילדה היום זין תשרה ב4 אחר הצהריים. עד למחרת ביום חמישי, 4 אחר הצהריים זה יום אחד, מעת לעת. חמישי עד יום שישי, 4 אחר הצהריים זה יום שני. שישי עד שבת אחר הצהריים, כיפור, ב4 אחר הצהריים זה יום שלישי, אז היא פתורה. היא בתוך 3 ימים, כיפור נפלה בתוך 3 ימים. אבל אם נלך כמו השולחן ערוך, לא. רביעי, חמישי, שישי, זה 3 ימים. מקצת היום ככולו, יום כיפור, זה כבר רביעי. לפי השולחן ערוך, צריך לצום. אומר הרב, הלכה לא כדברי מרן בזה. כן, עבר המת לעת, גמרנו, זהו. אלא אם כן, הרופא אומר, תשמע, אסור לה. עושה בדיקות, יש לה דברים. מה, מה? לכאורה כן. נכון, אבל יש לה זמן מוגבל. היא סיימה לכאורה.
ככה נראה לי, אני לא יודע, לא ראיתי מפורש, אבל ככה זה נראה. מה זה, מה זה? יצא מהשלישי, בתוך שלישי שביעי. הוא אומר, אני לא צריכה, אז גמרנו. הרב אומר, הרב אומר שזה לא, לא צריך. כן, אני ככה מבין, לא ראיתי מפורש, ככה נראה לי. צריך לב... אין, אבל כתוב שמי שלושה עד שבעה, תלו באמרה או לא אמרה. השתתפות סמלית. השתתפות סמלית, נכון? אם סיימה בבוקר, אז מה תעשה? כל היום תאכל? כל היום לא תאכל. סיימה את המעט לעת שלה בעשר בבוקר. יש לה פה יום, אז מה, נתת את דבריך לשיעורים לפי זה, כאילו, איך נדון אותה? חאורה, אין לנו מה שחזל אמרו, שלושה עד שבעה. השתתפות סמלית. השתתפות סמלית. יש לנו, כן. אתמול בלילה, יש לנו תשע, אז זה נופל בנו, בליל כיפור. אתמול בלילה, לא, אנחנו מדברים על רביעי, לא על שלישי. כן, אתה צודק, היא סיימה, נכון. אז עוד הפעם, כל מה שאנחנו אומרים שיצאה מהשלושה ימים, כל לפי המצב, כן? זה לא שחור לבן, ראש בקיר. אם היא לא מרגישה טוב, הרבה פעמים יולדות בניתוח, ניתוח קיסרי, דנים אותו כלידה. רק מה הבעיה? בניתוח קיסרי, ההחלמה היא יותר קשה. ויכול להיות שיש גם זיהום, עוד שיש אנטיביוטיקה. לא יודע, אלף אחד סיפורים. לכן צריך להתייעץ עם הרופא. אנחנו מכבדים את הרופאים מאוד ומתחשבים בדעתם מאוד. יש מקומות שלא. יש מקומות שלא, כך כתוב בשולחן או בסימן תפרשות ח'. כן. מה אומר רבנו? רציתם לשאול פה? מעט לעת הרב פוסק, כן. חזון עובדיה הרב פוסק מעט לעת. דלקת ריאות אסור לצום, צריך לשתות את האנטיביוטיקה, כי לשתות אנטיביוטיקה אסור לשתות את זה על בטן ריקה. לא אסור, אבל זה לא מומלץ על פי הרפואה, וכיוון שיש לו דלקת בריאות, זה חולה מסוכן. זה יכול להגיע ולהתפתח למקומות לא טובים, לכן הוא אוכל, אוכל ושותה פחות פחות מקשי. הוא... מה לעשות? זה רצון השם. אתם יודעים, ראיתי לפני כמה ימים, כתוב על הרב, הרבי מבלז, הרב, שר, הרב, רב שלום, שר, שר שלום מבלז, זכר צדיק לברכה, שהרופא בסוף ימיו, שנים האחרונות שלו, אמר לו לאכול בכיפור. אומרים שמעולם לא ראו אותו שמח שהוא אכל בכיפור. מעולם לא ראו אותו כזה שמחה. אז מישהו חשב שהוא אוכל בגלל שיש לו איזה תאווה חס ושלום. מדברים פה על קודש קודשים, הרבי מגו, הרבי מבלז. אז הוא אמר, מעולם לא זכיתי לקיים את השולחן ערוך הזה, שפטור מהצום לאכול. אז הוא אומר, עכשיו אני אוכל בשמחה, כי אני מקיים שולחן ערוך. מעולם הוא לא זכה לקיים את המצווה הזאת, אז סוף ימיו, הקדוש ברוך הוא זיכה אותו. אז הוא אכל, כן, כל ימי הצטערתי כאילו, כן, מרחאות. אז הוא שמח מאוד, שמחה גדולה. אז כל ביס, כל אכילה הוא שמח, איזה כיף, שולחן ערוך, שולחן ערוך, שולחן ערוך. לא היה אוכל. הוא היה מרגיש אוכל, הוא מרגיש טעם. היה מנותק מתאוות האכילה, הצדיקים הקדושים האלה. אלא מה? שולחן ערוך. רואים מכאן שיהודי, יהודי צריך לעשות רצון השם. הרב אמר, הרופא אמר, אסור לצום, אסור לצום. אמר, מותר לצום, מותר לצום. יום כיפורים יוצא לנו בשבת. יום כיפור שחל בשבת, אין בו קידוש. לא עושים קידוש. אז איך נקדש את השבת? בתפילה. אומרים, ברוך אתה השם, מקדש השבת, ישראל ויום הכיפורים. שאומרת את הברכה הזאת בליל כיפור, יום שישי בערב, יכוון בדעתו לקדש את השבת. יום כיפור שחל בשבת, אין לנו גם קידוש. נפקה מינה לחולה. חולה שפטור מהצום, וצם ביום, ואוכל. ושותה ביום כיפור, בין פחות פחות מקשור, בין רגיל, לא עושה קידוש, לא בלילה ולא ביום, אוכל ושותה בלי קידוש. אין קידוש ביום כיפור, גם שחל בשבת, אפילו שחל בשבת. לגבי קבלת שבת, כן, בטח, הוא אוכל כזית, עד כזית, לא יותר, שלא יגיע לככותבת, זה לא כמו צום רגיל, שאכילה בכזית, ביום כיפור זה ככותבת, דיברנו על זה בתחילת השיעור. בסדר?
מה באתי לומר לכם? ידעו שאין לנו ביום כיפור, קבלת שבת. הרב כותב בחזון עובדיה שלא אומרים קבלת שבת בערב יום הכיפורים שחל בשבת, יום הכיפורים שחל בשבת, לא אומרים קבלת שבת. ככה מנהג, ככה הרב כותב. חזון עובדיה הרב כותב ככה. אם יש מנהגים אחרים, זה לא עושות מחלוקת. בעניין מוצאי שבת, מוצאי כיפור, כל כיפור, כותב לנו מרן בצימן תפרש חפדלת, בלכות יום הכיפורים, צריך לברך על נר ששבת, נר שמדליקים אותו מערב כיפור, וכל הכיפור דולק, ומוצאי כיפור מברכים על מאורי האש. למה עושים את זה? אומר המשנה ברורה, כיוון שאנחנו ביום כיפור שובתים ממלאכה, חמישה עינויים יש לנו, אחד מהם זה מלאכה, אסור לעשות מלאכה ביום כיפור. אז אנחנו, שיהיה ניכר ששבתנו מהמלאכה, אנחנו מברכים על הנר שהיה דולק ביום הכיפורים. אז הוא היה דולק כל היום הכיפורים, מברכים על המוצאי יום הכיפורים. שזה יוצא יום הכיפורים במוצאי בשבת, אז כל שבת רגילה אתה מברך מאורי האש על בריאתו של האש, כמו כל מוצאי שבת שמברכים בהבדלה מאורי האש. לכן, במוצאי שבת הקרוב, שזה מוצאי כיפור, בעזרת השם יבוא לנו חיים טובים ושלום, כולנו, לכתחילה צריך נר ששבת. אבל יש לנו כולה, כיוון שזה יוצא בשבת. אז אם אין נר ששבת, ואדם לא השיג אפילו להדליק אש מנר ששבת, שזה מה שכן צריך לעשות, אז יכול להדליק אש ולברך מאורי האש, כיוון שזה כמו כל מוצאי שבת, שאדם מברך מאורי האש. בסדר? כך מבואה בסימן, תף רש חף דלת, בהלכות מוצאי יום הכיפורים. מוצאי יום הכיפורים, לכתחילה להוציא בזמן רבנו תם, כמו שפסק מרן ביבי העומר, חלק ב', סימן כף א', תארת הבית, סימן י' ג', חזון עובדיה ימים נוראים בסוף הלכות יום הכיפורים, ועוד בכמה מקומות הלכות העולם פרשת ויצא, שנה שנייה, כמה מקומות הרב כותב שמנהג הספרדים ועדות המזרח, מנהג מאוד חשוב, על פי דברי מרן שולחן ערוך, להחמיר, להוציא שיטת רבנו תם בכיפור, כי זה דאורייתא, כמו שבת. אמנם המנהג לא היה כרבנו תם, אבל בעשרות שנים האחרונות, על פי דברי מרן עליו השלום, הרבה יהודים יראים ושלמים החמירו להוציא זמן רבנו תם, ולכן גם בכיפור צריך להוציא זמן רבנו תם. יצא רבנו תם לא לשכוח לעשות הבדלה. הבדלה שאין בה בסמים, כיוון שאנחנו מעונים, אז לא מברכים עצה בסמים. ביום כיפור עצמו כן מברכים בסמים, וכמה שיותר, בתנאי שיש היסח הדעת, כדי להשלים 100 ברכות. יסבי, מיני, עצי, כן? הנותן רחתו בפירות, אין בעיה. המוצא בהבדלה של כיפור, מברך על הגפן, אש, המבדיל מקודש לחול. לא חייב. אפילו במוצאי שבת רגיל, אין מחזרין על הבשמים. כל שכן במוצאי כיפור שלא צריך לחזר. מי שרוצה, בסדר, תבוא על הברכה. זה לא, אין בזה, זה חומרה מיוחדת. כיוון שהנפש מעונה. למה אתה עושה בשמים כל מוצאי שבת? נשמה יתרה. הנשמה יתרה עוזבת, אז אתה מפייס אותה, את הנפש. פה מה תפייס? היא מעונה, היא בעינוי. אין מה לפייס, לא היה נשמה יתרה. נכון? כן. לכן לא מברכים מצא בסמים, מוצאי כיפור. בטח. רש"י אומר, מפורש, בשתי מקומות בש"ס, תענית דף ט"ז, כף זין, וביצה ט"ז. אומר רש"י, נשמה יתרה לאכילה ושתייה. ככה אומר רש"י. לכן, תראה, בליל שבת, אוכלים ושותים הרבה. אתה צמא הרבה, אתה שותה הרבה, הרבה, הרבה. מה אתה אומר? הדגים עצמיים. לא, זה לא הדגים, חביבי. זה הנשמה היתרה. הנשמה היתרה מצמיעה, אין מה לעשות. יש לך כאילו עוד מנוע. עוד מנוע יש לך עכשיו, ולכן אתה אוכל ושותה יותר ביום שבת. סיימנו, עשינו הבדלה, חיים טובים ושלום, יוצאים לברכת הלבנה. מי שרוצה לברך ברכת הלבנה היום יכול. אין בזה עבירה. יש אומרים הפוך, עדיף עכשיו לברך הלבנה, שאוסיף לו עוד זכות ליום הכיפורים. אבל המנהג לברך ברכת הלבנה במוצאי כיפור. דאביד כמו רביד, דאביד כמו רביד, המנהג של מרן עטרת ראשנו הרב עובדיה, ובנו הראשון לציון הרב יצחק יוסף שליטה, לברך לעשות הבדלה במוצאי כיפור. וזכור שלמדנו בחזון עובדיה, היינו עושים כיפור בישיבה, מוצאי כיפור, הבדלה עם ראש הישיבה. מרן הראשון לציון, עושים הבדלה.
ברכת הלבנה. סיימנו ברכת הלבנה, הולכים הביתה, לך אכול בשמחה לחמך, לך לאכול ולשתות, לתת לגוף קצת, למלות אותו בחזרה, מחסנים, מה שצריך, ואומר הרמה, להתחיל משהו בסוכה. יתד הראשונה. מי שרוצה להתחיל כבר עכשיו את הסוכה, גם רשאי. גם הזכות הזאת מצטרפת לזכויות של יום כיפור. מה גם שיש אנשים שהם מאוד עסוקים. גם עבודה, גם סוכה, ארבעת המינים, יש לו אורחים בחג, קניות, סידורים, ניקיונות, הכנות, זה, זה וזה וזה וזה. הוא אומר, אין לי זמן, מתחיל את הסוכה עכשיו, אין בעיה, אין איזה שום בעיה. מה? אין שום בעיה, אין שום בעיה. כדאי להשאיר משהו למוצאי כיפור. כן, מצוין, כן, דבר גדול מאוד. הסוכה, קודם כל בונים אותה דפנות ואחר כך שכח. נחלקו הרחונים עם עשה הפוך. עיקרה של הסוכה זה השכח. סוכה, כשמה כן, היא שכח, שום שכח. לכן קודם כל דפנות ואחר כך השכח. עשה הפוך בדיעבד קשרה. ירים קצת, יוריד את השכח, אז יהיה לכולי על מקשרה. יש פוסקים שאומרים שזה פסול אפילו דיעבד. זה לא הלכה. רוב הפוסקים, גם מרן פוסק בחזון עובדיה סוכות, סוכה קשרה. צריך להקפיד שבונים את הסוכה, שהסוכה תהיה נוחה לישיבה ולשכיבה ולשינה. שינה בסוכה זה מצווה שהיא יותר חמורה בדין שלה מאכילה ושתייה. הרי כל השנה כולה אדם עושה דירתו כאבה סוכתו הרי. שבעה ימים של סוכות, אדם עושה דירתו הרי, סוכתו קבע. אז זה הבית שלך עכשיו. תשבו כי אין תדורו. הבית שלך, איך אתה יושב? יש לך ספה, יש לך קורסה, זה עם הידית. האמברקס שמוריד אותו שם, עם אחורה, וזה. מבסוט בו בשם, יש לך מזגן, יש לך פה, יש לך גם סוכה. יש אנשים בונים סוכה, אתה צריך להיכנס לסוכה, כאילו מה קרה? יש סוכה כמו שצריך, אם יש לו. אין לו, אין לו מה לעשות, אבל אם יש אפשרות, יש מקום, תבנה, אל תתקמצן. אומר לו, דופן, תענה לי עוד איזה 100 שקל. לא, בסדר, תוציא עוד 100 שקל. והכל לפי העניין. מצווה חביבה מאוד, מצווה חשובה מאוד. אדם בונה סוכה, יש בזה הרבה עניינים, הרבה סגולות, הרבה דברים גדולים. הזוהר אומר, צילה דמאמנותה, צילה אמונה. אדם בחג הסוכות צריך להזמין את האושפיזין. כל יום האושפיזין שלו. לכן יש בסידורים לשם ייחוד, לפני שאתה יושב בסוכה, והזמנת האושפיזין. רבי חיים פלאג'י כותב בספרו מועד לכל חי, וגם מרן העתיק את זה בחזון עובדיה סוכות, לאחד כיסא לאושפיזין. כיסא יפה. הוא אומר, כמו כיסא של ברית. ובברית מילה, עם כיסא של אליהו. הוא אומר, בדומה לזה יעשה בסוכה. יש היום מוכרים, כבר כמה שנים ראיתי, כיסוי לכיסא של האושפיזין, זה יפה. כתוב עליו השמות של האושפיזין, והמנהג ששמים על הכיסא הזה ספרי קודש. סידורים, ספרי קודש, הביע עומר, חזון עובדיה, ילקוט יוסף, חומש, תנ"ך, משניות, גמרא, כל אחד ומה שלומד. שים על זה, זה השראה גדולה של האושפיזין. ואדם יושב בסוכה, ישתדל לא לדבר דברי חול. אף על פי שמותר, תשבו כן תדורו, ישתדל שלא לדבר. כן. האם מותר להכניס גוי לסוכה? התשובה היא מעיקר הדין מותר, על פי חסידות עדיף שלא. גוי לא פוסל סוכה. אפילו גוי יכול לבנות סוכה. סוכת רב קש וגנבח. כתוב מפורש שולחן ערוך, שאם גוי בנה סוכה, הסוכה כשרה. אז כל שכן שהוא יכול להיכנס לסוכה. רק על פי סוד, על פי חסידות, כותב השח, השפתי כהן, בפירוש שלו על התורה פרשת אמור, וגם הגאון האדמור מקלוזנבורג, הצנז, בשוד עברי יציב, עדיף שלא ייכנס גוי לסוכה. אבל זה חסידות. נפקמינה, מי שיש לו עובד זר, עובדת זרה, להורים, עכשיו יורדים כולם לסוכה, להשאיר אותו בחוץ. צריך להשגיח על המבוגר, לסעוד אותו. יכול להיכנס. שום בעיה. לא צריך להיכנס לבלבלות ודמיונות. שאנשים יחסים, הוא נכנס לי לסוכה, הרב פסל לי את הסוכה, לא פסל לך את הסוכה ולא כלום. אם אפשר למצוא פתרון אחר, הנה מה טוב. אם זה אישה, אישה פטורה מסוכה. אבל בליל החג, כולם יושבים ביחד. מה, אתם יישבו בבית, ואתה תשב בסוכה עם כולם? לא מתאים. אז לכן מעיקר הדין זה מותר. צריך להקפיד בקישוטים של הסוכה, מה שכתב לנו מרן בסימן תפרש חב זין, בלכות חג הסוכות,
בעשיית סוכה, ארבעה טפחים מהסכך, שהקישוטים לא ירדו למטה מארבעה טפחים. אם הם רחבים שלושה טפחים ויורדים ארבעה טפחים, אתה לא יושב בצל סוכה, אתה יושב בצל קישוט. אתה צריך להקפיד שקישוטים גדולים ורחבים כאלו. זה יוצא שלושה טפחים, זה 24 סנטימטר, והאורך שלהם ארבעה טפחים, 32 סנטימטר. נכון? לשים אותם בפינות, בצדדים, או במקומות שלא יושבים. נגיד, אם זה השולחן, אז מעל השולחן. לא איפה שהכיסאות. ואז ממילא אין לך ספקות. התירו במנורה, בזה, זה התירו שיהיה. כיוון שאתה צחור, אין ברירה. אבל קישוטים, מה שזה קישוטים דקים, כמו שרשראות כאלו, שמותחים אותם, או כל מיני כאלה קישוטים שמותחים אותם וזה, אין בזה חשש. כיוון שזה לא רחב. שלושה טפחים, וזה לא יורד מתחת ארבעה טפחים. כן, רבנו. אין בעיה. אין שום בעיה. כן, יחס, כן, מתבלבלים מזה, אין בזה בעיה. כן, הוא יעלה. נכון? היא לא אהבה, נכון? היא לא רחבה, כאילו. רחבה, כן. ויש לנו בארבעת המינים, אולי קצה המזלג, הנעשה. אין אישר ל... ארבעת המינים יש לנו, וקחתם לכם ביום הראשון, פרי הצדר, כפות תמרים, בענף עצבות, מר ונחל. פרי הצדר זה אתרוג. אתרוג לא פחות מ-54 גרם. זה קבצה. אתרוג שהוא פחות מ-54 גרם, לא יוצאים בו ידי חובה. לפי החזון איש, זה קרוב ל-100 גרם. 99.6. כן. 100 גרם. מי שרוצה להחמיר, תבוא על הברכה. זה מצווה דאורייתא ביום הראשון. יש לנו השנה יום ראשון, לא יוצא בשבת, אז יש לנו יום ראשון דאורייתא. ראוי שהאתרוג יהיה לא פחות מ-100 גרם. אנשים הרבה פעמים מסתכלים על היופי של האתרוג. זה חשוב. תכף נראה כמה דברים שהאתרוג צריך להיות נקי ויפה וצורה יפה, ויש כמה חלקים באתרוג. תכף נפרט אם ירצה השם יהיה לנו זמן. אבל חוץ מהיופי, צריך שיהיה לו גם שיעור. זה סעיף בשולחן ערוך. צריך שיהיה לו משקל. המינימום זה 54 גרם, קבצה. מקסימום, אין בעיה. תראו, יש רבנים עם אתרוגים כאלה גדולים. כמה? 7 קילו? או, 7 קילו, שתבח שמולד, זה צריך... כן, לעשות אימונים לפני כן. כדי להרים אותו בהושענות ובהקפות, זה לא פשוט. אתרוג לכתחילה שיהיה בצבע צהוב. אני קורא לזה צהוב, למרות שחזל לא השתמשו בשבע צהוב, אנחנו קוראים לזה צהוב. אבל גם הירוק אשר, כי אין לנו היום ירוק שכתוב בגמרא, שהוא כסבי השדה והוא כיכרתי, שהוא לא נהיה... זה. הרי במהלך הזמן... הוא משנה צבעו, אז גם הירוקים קשרים. בדרך כלל אתרוגים תימנים הם ירוקים. המרוקאים הם יותר צהובים, יותר. שמים אותו עם תפוחים, בדיוק, שקית עם תפוח מצוין. יש לנו כמה סוגי אתרוגים. יש לנו אתרוג תימני, אתרוג מרוקאי, אתרוג זן חזון איש, אתרוג קלבריה, ינווה, ואתרוג קורפו. ויש עוד אתרוג, קוראים לו אתרוג התיום ואתרוג האצבעות. מה זה? אתרוג תימני, כולם מכירים. מגיע סוכות, כולם מזכרים בתימנים וכולם רודפים אחרי התימנים. אתרוג תימני, יש לו מסורת. כשעלו התימנים לארץ ישראל בשנות ה-50, באו מתימן, הביאו איתם זרעים של אתרוג. האתרוג שלהם בחזקת שאינו מורכב, שזה הלכה מאוד חשובה שהאתרוג לא יהיה מורכב. ולכן האתרוגים תימנים שלהם חזקה, מאוד מאוד חזקה, חזקה חזקה. אז לכן האתרוג הזה הוא מצוין. מרן עטרת ראשנו הרב עובדיה היה משתמש באתרוג תימני. האתרוג המרוקאי, כותב הרב ביקורי יעקב וערוך השולחן, מעולם לא ראה אתרוג יפה כמו. אז המרוקאים קיבלו את היופי. אין? אתרוג יפה וגם אינו בחזקת מורכב. הרב אוזנר כותב שמשפחת הולדנו חיה במרוקו מאות שנים, והם היו משתמשים באתרוגים האלה. וברוך השם, מהם נפצה כל הארץ, היום יש אתרוגים מרוקאים. כמובן שכל אתרוג שאני אומר לכם עכשיו, צריך שיהיה בכשרות, ולקנות מאדם ירא שמיים.
זו הלכה מאוד חשובה, גם המשנה ברורה, גם הרב עובדיה, כולם כותבים, צריך לקנות מאדם רשע מים. לא כל אחד שמוכר אתרוגים, זה אומר שהאתרוג כשר. אולי הוא גנב אותו, אולי הוא גזל אותו. אז תגיד לי, יום ראשון, היא לא יצאה, שער ימים יוצא, אבל אתה מברר בך לבטלה. קיצור, צריך להיזהר, צריך לשים לב לדברים האלו. צריך לשאול את המשגיח שם. יש משגיח, צריך לשאול אותו. אני לא מכיר, אני לא יודע, צריך לשאול. כל מקום שמוכרים, צריך לשאול איפה המשגיח, מי הרב, מי שואל שאלות, מאיפה זה הגיע? אנשים הולכים לשוק, קונים ב-50 שקל, אומר הרב, אני קניתי ב-50 שקל, הבא תאמיני. אולי זה לימון בכלל, אולי זה לא יתרוג. יש לך חזקה שהוא לא מורכב, אולי בכלל אתה מברך על לימון, אולי זה שקולית. אתרוג מורכב, פסול לברכה, אסור לברך עליו, זה ברכה לבטלה. לכן צריך לקנות מאדם ירא שמיים. זה אתרוג מרוקאי. אתרוג, קלבריה, זה מקום באיטליה. השם הזה, קלבריה, זה עיר באיטליה, או עיירה באיטליה. בעל התניה אומר שעם ישראל הוא במדבר, הם עלו על ענני כבוד, השלוחים של חב"ד, ובענני כבוד טסו לקלבריה, ומשם הביאו אתרוגים לעם ישראל למדבר. כך אומר בעל התניה. אתרוגים האלה, בדרך כלל מי שמשתמש בהם, זה החבדניקים. בכפר חב"ד מוכרים אותם. תכף שיבוא הרב, איך קוראים לו? הרב יחיאל שליטה, הוא יספר לכם על האתרוגים האלה יותר ממה שאני אספר לכם. יותר ממה שאמרתי, הוא יאמר לכם. כן? הוא תמיד חכם ומבין את העניין יותר ממני. זה, יש להם מסורת. אנחנו פחות משתמשים באתרוגים האלה. אנחנו משתמשים או בתימני או במרוקאי. וכמובן, אתרוג חזון איש. החזון איש, יש כמה שמועות מאיפה הוא הביא את הזן הזה, את האתרוג הזה. יש אומרים שהוא השיג זרעים מאום אל-פחם. היום היה בכותרות, אום אל-פחם. הוא הביא אותו מאום אל-פחם את הזרעים האלה, הוא שתל את זה, וממנו יצאו אתרוגים, הוא השתמש בזה. יש, וממנו היה אגב גאון, ראש שיבת פונוביץ' לצעירים בבני ברק, רב מיכל יהודה ליפקוביץ', זצ"ל, הוא לקח מחזון איש זרעים, שתל אצלו בחצר, וכל רבני בני ברק היו לוקחים ממנו. גם האתרוג הזה הוא בחזקת שאינו מורכב, והוא קשר לכתחילה לברכה. כך נוהגים אשכנזים הליטאים והחסידים. ספרדים, עדות המזרח, נוהגים יותר, תימנים מרוקאי. יש לנו אתרוג קורפו. קורפו זה עיר ביוון. יוון. יש משם גם אתרוגים שבזמנו היו מביאים אותם. אין להם כל כך מסורת. לא להתעסק עם האתרוג הזה, אני לא יודע אם בכלל היום הוא מצוי. יש את האתרוג, מה שכתוב בגמרא, אתרוג התיום, סתם אני אומר לכם, זה מעניין, זה אתרוג עם תאומים. יש שתי אתרוגים מחוברים, תיום, תאום. לא ראינו, לא שמענו, ראיתי תמונה שלו. יש אתרוג אצבעות. מה זה אצבעות? יש לו ככה, אצבעות האתרוג. הוא נראה ככה ממש עם אצבעות. סיפור הזה של אתרוג האצבעות, יש עץ שמוציא הבשר שלו, של הפרי הזה, הוא נראה בדיוק כמו אתרוג. הקליפה שלו כמו של אתרוג, הבשר הפנימי כמו אתרוג, אבל החיצוניות שלו, אצבעות. במלחמת העולם, שישיבת מיר גלתה לשנחאי, הם ברחו הנה יש לכם פה תמונה, הרב גוגל, הרב גוגל שליטה, הוציא לנו תמונה פה, הרב בן ציון שיחיה, זה אתרוג מעניין, התמונה, ממש יפה. מה עשו ישיבת מיר? היו בשנחאי, חיפשו אתרוגים. אז היה שם איזה סיני, סיני או יפן, יפן, לא? איפה זה היה? סין? נראה לי יפן, לא? סין. היה שם איזה סיני אחד, שהוא היה מביא להם לבחורים בישיבה אתרוגים. זאת אומרת, היו יודעים איפה הוא מביא, והוא לקח אותם לעצים של האתרוגים. פרצה מלחמה, היפנים נכנסו לשם, נהיה בלגן, קלטו אותו שהוא מביא להם כל מיני פירות, קרטו את העץ, הורידו את העץ. הייתה שמועה שיש בכמה ערים בסין עצי אתרוג. הלכו שני אברכים עם עוד איזה סיני והתחילו להסתובב, לחפש. הגיעו לאתרוג הזה, אתרוג אצבעות. הביאו אותו לישיבה, בישיבת מיר, שם שהיו בשנחאי, וניתה מחלוקת בין הרבנים ובין הבחורים. יש כאלו שלא הכניסו אותו הביתה בכלל. אמרו, מה זה? זה נראה כמו אתרוג. הוא דומה לאתרוג, בבשר שלו, בחיצוניות שלו.
שניים, הדקת השנייה, ניטול אותו בלי ברכה. ויש כאלה שרצו להכשיר אותו ממש עם ברכה. האמת היא שהגאון זבחי צדק, רבי עובדיה סומך, זכר צדיק ברכה, כתב על זה תשובה. הוא הכשיר את האתרוג הזה. הכשיר אותו לגמרי. אבל התלמיד שלו, רבנו הבן איש חי, חלק עליו, חלק על הרבו. אמר לו, אין לנו מסורת, אנחנו לא יכולים לברך. תן לי ליטול, ליטול בברכה. אנחנו מכירים את זה היום, אין לנו את זה, עצים כאלה היום וזה. בכל אופן, המנהג המסורת זה באתרוג מרוקאי או אתרוג תימני. אשכנזים באתרוג זן חזוניש, כן רבנו. יש כמה סימנים לאתרוג. יש 5-6 סימנים. אמנם היום אנחנו לא סומכים על הסימנים האלה, אבל היום אנחנו סומכים יותר על המסורת. שמת לב שהזכרתי כמה פעמים את המילה הזאת, מסורת? מה זה מסורת? אנחנו יודעים, העצים האלה, אתה מוכר. עכשיו, יש אתרוגים שאתה כן יכול לראות, תחצה אותם אחרי סוכות, אתה תראה פלחים כמו לימון. סימן שהוא מורכב עם לימון או עם חוש חש ודרך היוצא בזה. כי האתרוג מצד עצמו הוא חלש. הוא לא כזה, נו, אז מחזקים אותו. כל הפירות הדר. אז עץ אתרוג, היו מרכיבים אותו. אז אנחנו לא סומכים על כל מיני מוכרים למיניהם. אני לא יודע מאיפה הוא הביא את זה. אולי הביא את זה מהחצר שלו, ואבא שלו, סבא שלו, הרכיב את זה עם לימון ומחוש חש. לכן אמרתי שצריך תעודה, או אדם ירא שמיים, שסומכים עליו על פי ההלכה. הקופסה, תלוי מה כתוב בקופסה, על הקופסה. אדם ירא שמיים. אדם שהוא ירא שמיים, הוא לא יעשה קומבינות. אתה מבין? כל אתה יכול לא לקנות לא בקופסאות. יש מקומות שמוכרים בתפזורת. אתה בוחר לעצמך, לא רק זה, יש גם מוץ, רב, שהוא שם מסתכל על האתרוג. בודק לך אותו. זה אחד מהתפקידים של מוץ, של רב. לא חייב לקנות בקופסה, חתול בסק. אבל גם אם אתה קונה בקופסה כי אין לך ברירה, תלך על היותר יקר. כי היה צוות של אברכים, של תלמידי חכמים, שהם מיינו אותם. לא תמיד הם קולעים למטרה, אני בעצמי ראיתי במו עיניי, שכמה פעמים הפקששו, אבל ברוב המקרים הם עולים צודקים. אז לפחות, אז אנחנו הולכים אחרי הרוב, אז יצא לך אתרוג טוב. עכשיו, האתרוג, אין לנו הרבה זמן, ככה בקצרה, כדאי שהאתרוג יהיה נקי כולו. באתרוג יש הרבה בעיות. יש בעיות של בלטלח. בלטלח זה כמו עלים, שנדבקים על האתרוג. מחמת הלחלחית, הרטיבות, או מהגזע, או מהעלים, או יכול להיות כמו למיני בעלי חיים, שנדבקו עליו, מתו עליו, נדבקו כל מיני סבות כאלה ואחרות. בלטלח זה לא פוסל אתרוג. לא לבן ולא חום. יש אפילו רבנים שהם מוכשרים. הם יכולים לקלף את הבלטלח הזה בקיסם דק או בסכין. אל תעשו את זה, כי אפשר לפסול את האתרוג. לחתוך ממנו חתיכה ואז הוא יהיה חסר, וביום הראשון יהיה פסול. יש רבנים מומחים שיודעים לעשות את העבודה הזאת. וגם לא תמיד כדאי לעשות את זה, לפעמים עדיף להשאיר את האתרוג כמו שהוא עם הבלטלח. הבלטלח הזה, קוראים לזה ביידיש עלים. בלטלח זה עלים, זה הלכלוך הזה. לא צריך להירתע מזה, אבל כדאי מאוד שלפחות השליש העליון, זה נקרא בשולחן ערוך בתפרש ממחת, חותמו, החותם. השליש העליון של האתרוג, שיהיה נקי, שיהיה מבריק. אם יש למטה באמצע בלטלח, בסדר, הוא מעודר, הוא קשר. זה מוריד בעידור. אין סוף לדרגות העידור. עכשיו, האתרוג עצמו בנוי משושנתה, פתמה, חותם, גוף האתרוג ועוקץ. העוקץ זה משהו תפוס בעץ. אם נפל העוקץ, זה קורה. שמים את זה עם תפוחים, לפעמים הוא מפיל אותו. אם יש גומה למטה, האתרוג פסול, זה נקרא חסר. צריך להיזהר בזה. אם נפל הפיתם ויצא מהאתרוג, גם פסול, זה חסר. אם השושנתה, זה הכתר הזה, למעלה קטן, נפל האתרוג כשר. אין פיתם ואין שושנתה בכל האתרוגים. נגיד מרוקאי אין, לא תמצא, רק שהוא על העץ. אחר כך הוא נופל לבד. במרוקאי יש, ובקלבריה. אולי גם זן חזוני שאתם תמצאו, תראו. פיתם, תימני אין, לא מצוי כל כך. יש. הפוך, אמרתי תימני אין, מרוקאי אתה תמצא. חייב שיהיה. חייב שיהיה, מרוקאי בלי זה. איך תתעסק איתו אחר כך? כן? עכשיו, כדאי מאוד. לולב.
השדרה של הלולב לא פחות מארבעה טפחים. ארבעה טפחים זה 32 סנטימטר, יש מחמירים 40 כמו החזון איש, ושיהיה ישר, השדרה תהיה ישרה. הגודל של הלולב, שלא יהיה ענק יותר מדי, כדי שהדס והערבה יהיו, הלולב יהיה גבוה מהם בטפח, או קצת, שלא יותר מדי גבוה, כי יש בשולחן ערוך הבנה שיכול להיות שזה פוסל. לפחות טפח. כן, לפחות טפח, נכון. יש כאלה לוקחים לולב ענק, כמו רומח כזה, גדול. כן. הלולב, אנחנו הספרדים, עדות המזרח, מקפידים לקנות אותו עם קורה. כך המנהג. כך כתב הרב עובדיה, כך כתב באור לציון, בשם חכם בן ציון. מה זה קורה? זה שכבת קרום דק של קליפה דקה חומה מהגב של הלולב. תיומת זה העלה האמצעי שהוא מחובר. למה הם נקראים תיומת? כי אתם מכירים, העלה דקל מפתחים לשניים. עלה דקל, קח אותו, פתח אותו, וזה עושים את הקושקלח, קושרים. זה נקרא תיומת. אם נפתחה תיומת, אשכנזים מאוד מחמירים בזה. לפי הספרדים, עדות המזרח, מרן, שולחן ערוך, כשר. גם אם פתח כולו, כשר לכתחילה הלולב הזה. רק אנחנו מחמירים. אז כשיש קורה, זה סגור, זה יפה. כן? מה תחשוש? למה אשכנזים? למה כל הקונים בלי קורה? אומרים לך, אולי התיומת פתוחה. זה גם אם יהיה פתוח לפי שולחן ערוך, גם אם נגיד שכן, צריך שיהיה רוב עלים ורוב עלה ועלה. איפה רוב העלים פתוחים? אתה ראית פעם לולב שרוב העלים שלו פתוחים? אנחנו לא ראינו, אין כזה דבר. אז לכן לפי השולחן ערוך זה קשר. לגבי הדס, שימו לב כמה דברים חשובים. הדס והערבה, הגודל שלהם שווה. שלושה טפחים מינימום. דהיינו, 24 סנטימטר. לא, שניהם אותו דבר, שלושה טפחים. זה 24 סנטימטר וזה 24 סנטימטר. לא מחייב, לא מחייב. יש מחמירים, לא 24 סנטימטר, 32 סנטימטר, שיעור חזוניש. נפרד ביום ראשון זה דאורייתא. בסדר, כל אחד ועניינו. מה שכן חשוב בהדס, שהעלים לא יהיו גדולים מדי. העלים צריכים להיות בגודל של ציפורן, של גודל. יש כאלה לוקחים עלים גדולים. זה לא פוסל, אז זה מוריד ברמת ההידור של ההדס. שהעלים יהיו בגודל ציפורן. וגם, מה זה נקרא בתורה ענף עץ אבות. הוא מעבה, כן? הוא חופה על העץ, על הגבעול. הוא מכסה אותו. זה צורה של הדס. ועלים בצבע ירוק כמובן. אין היום יבש, לא מצאנו יבש. שם ברוך השם יש שפע, יש הכל. זה. לגבי ערבה, ערבה היא שונה בכמה הלכות מהדס. לדוגמה, הדס נקטם ראשו כשר. לכל הפחות לדעת מרן, בדעת הסתם. מה זה נקטם ראשו? נחתך לו הראש למעלה, הגבעול, כשר. עם העלים מחפים את הגבעול, אפילו שנקטם ראשו כשר. הערבה לא ככה. הערבה נקטם ראשה פסול לדעת מרן, תפרש ממזיין. זה מצוי. למה אני אומר לכם את ההלכה הזאת? הוא רוצה לסדר את הלולב עם ההדס והערבה, אז יצא לו קצת ארוכה. מה הוא עושה? מביא מספריים, קפד ראשו, פשט פשט. מה הוא עושה? חותך לו את הראש. זה מה שצריך. לחתוך את הלמטה. הוא לא שם לך, חתך את הראש. זה קרה כמה פעמים. זה נקטם ראשו של הערבה. הערבה הזאת פסולה. יש מקפידים שבערבה יהיה לבלוב כזה למעלה. לא חייב. לקנות עם שקית, עם כשרות. כל הבדצים טובים, כולם אהובים, כולם ברורים, כולם קדושים, כולם צדיקים. פירוש עלים חתוכים. זה בסדר. כן, אפילו רוב עלים נשרו כשרה. זה בסדר. מה? לא, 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 לא. גם פה, גם שולחן ערוך פה, תראה. אתרוג, הדס, ערבה לולב. טוב, אי אפשר, לא נשאר לנו הרבה זמן. אנחנו צריכים לסיים את השיעור. אבל ככה, על קצה המזלג, נגענו קצת, לפחות, איך אומרים, לא אכלנו כזית, אבל טעמנו קצת. לבלוב של ערבה זה חומרה וחסידות גדולה. אין בזה שום עניין, לא חייב. הידור, כן, הידור מצווה, אבל לא יותר מזה. הידור גדול, הידור חומרה. בסדר? ערבות שהעלים שלהם יורדות למטה, זה קשר לכתחילה. יש אחד שכתב בספר שלו שזה פסול, לדעת החזוני, זה לא כדרך גידולו, זה לא נכון, מכילה מכבוד תורתו, חזוני שהסתפק בזה, והוא לא כתב שאסור, ועד רבה כל הפוסקים כתבו שכזה כן בסדר.
טוב, יהי רצון שנזכה כולנו בזה שם גמר חתימה טובה, שנה טובה מבורכת, נזכה לשנים רבות, נהיות טובות, שנה טובה מתוקה, גזרות טובות, צורות טובות, הקדוש ברוך הוא מר דלת, צרות לנו, תרות עם ישראל, יחזיר לנו את החטופות והחטופים הביתה, שכל החיילים יחזרו בריאים ושלמים לביתם וגופם לנפשם, ואויבינו, וגבר ישראל, ישראל עושה חיל בעזרת השם, נזכה לגאולה שלמה, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, צדיק הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, פיך הרבה מתורות צפות שנאמר, אדוני חפץ